יאללה. שלום, נעים מאוד. מה שמך? אנחנו כאן בתחרות פנטסטי ורצינו לראיין אותך. שמענו שאת חלק ממשפחה מאוד מאוד מיוחדת. את יכולה לספר לנו קצת? כן. אנחנו בעצם משפחה שאוהבים לתרום למען הזולת, למען בעלי חיים. המשפחה של נתינה. אנחנו בעצם מתנדבים בעמותה שנקראת עמותת נערי אוהבת חיות. אנחנו כל פעם מקבלים כלב או גורים שמגיעים לאימוץ, שמצאו אותם ברחוב ונטשו אותם, ואנחנו מחזיקים בהם עד שבעצם יוצאים משפחה מאמצת. אנחנו גם משפחה שמגדלת שני ילדי אומנה. זה ילדים שיוצאו מהבית בחירום בגלל אלימות או כל מיני מצב של חוסר מסוגלות הורית, ואנחנו מאוד מאוד אוהבים לתרום ולתת. תודה. וואו, תודה רבה. רוצה להביא את החיות? רגע, את רוצה את המשפחה? כן, מן הסתם. תודה רבה.